היי מועצה, מוכנים לשמוע את הפרומו שלי? שדרכם את שולטים פסטי שבט 2025. כולם חולים עליי, נמסים עליי, שם המושבים מנשקים רגליי. שמעתם בלילי? ישו מסיבה, חזי כבר נמאס, מוותר אבל תודה. רק אתה. תודה לשמה שפותחים את השערים, בלעדיהם מאחר לשיעורים, וכל הסרטינים מהצד הם לא עומדים, ופתאום כל מורד מגיע הם מסתנדרים. מציאות רואים בברוד, נגיע, לא רואים כזה טוב. אנחנו סטחיות, לא רק צוות של בנות, 9% ממעלי סטחיות, תודה תשפט מנצחות, שיהיה בהצלחה את הגביע לא כוס. סטחיות